מנהל מחלקת חינוך יפרח חלבי, אתמול השתתפת כנציג של עיר הכרמל בישיבה של ראשי הרשויות הדרוזיות והצ'רקסיות לדון בנושא של העניין גם של הגנים שלנו. יש לנו גנים, אין לנו גנים? כעת משרד החינוך החליט בצורה הכי ברורה שדלית אל-כרמל ועוספיה מחוץ לצו גילאי 3, ועל כן אנחנו נערכים בהתאם. בישיבה אתמול נכחו שווי ראש המועצות המקומיות. אני הצגתי את העיר לאחר שביקש ממני גבי אופיר ראש העיר הממונה להשתתף בישיבה הזו, ואכן הוחלט שגם ראשי הרשויות האחרים בעדה הדרוזית יוצאים למאבק חסר פשרות כדי להחזיר את הדבר לקדמותו. אני חושב שראוי שהאנשים ידעו, שהתושבים ידעו שהם אמורים לשלם לפחות כ-700 שקל בחודש על כל תלמיד בגיל 3, וכולם צריכים להירתם כדי למנוע את הגזירה הזאת. אני אמרתי למנהל המחוז לפני שבוע שיד נשלחת לעבר תלמידי דלית אל-כרמל ועוספיה בשם החוק, ולזה לא נסכים. זה קו אדום, אנחנו נלחם על הדבר הזה. זה פגיעה בתלמידים, עם פגיעה בגננות, פגיעה ביישובים, פגיעה בחינוך, ועל כן בקרוב מאוד נקיים שביתת אזהרה במערכת החינוך בכלל הכפרים הדרוזים, ואנחנו מקיימים ישיבה עם שר החינוך, עם מנכ"ל משרד החינוך. אנחנו מעלים את נושא השוויון מחדש. יש לנו אסמכתות על יישובים שיש להם גילאי 3 והם במצב יותר טוב כלכלית וחברתית מכפרי הדרוזים. הנושא הבג"ץ זה לא ענייננו, אנחנו הקריטריונים עשו אותם בני אדם, ועל כן יש להחזיר את הדבר לקדמותו. אנחנו ישבנו שם, כלל היישובים נרתמים למאבק חסר פשרות. זה בשבילנו קו אדום, ובקרוב מאוד יוצאו הודעות לציבור. ליבי עם התלמידים ששרו בבית, ליבי עם הגננות שיפוטרו, הסייעות שיפוטרו בתוך העירייה והגננות במשרד החינוך. אנחנו לא נרשה לדבר כזה שיקרה, אבל מה החוק מחייב אותנו? בקרוב יוצאו הודעות על סגירת הגנים, כי יש מועד סופי לעניין הסגירה. אבל בכל זאת אני מודיע חד משמעית, בתי הספר והגנים בעיר כרמל לא ייפתחו ב-1 בספטמבר. אנחנו לא נלמד תקופה ארוכה עד שתלמידי 3 ייכנסו לכיתות שלהם. עכשיו, יש לי אדישות או שהציבור עוד לא יודע את זה? לדעתי הלחץ, אנחנו נתונים בתוך הלחץ, והתושבים מסתכלים מרחוק. עוד לא הגיע זמן המאבק, אבל אני בטוח שאנשים שעכשיו יודעים את הנסיבות ואת המצב יבינו שאנחנו חייבים יחד לצאת למאבק חסר פשרות. יש סיכוי שב-1 בספטמבר תלמידי דליה ועוספיה, כולל תלמידי גילאי 3 ו-4 ו-5, לא יחזרו הביתה מירושלים, ישנו שם עד שהגזירה הזאת תשונה. זה מצב שלא נוכל לקבל אותו. הייתה פגיעה בהסעות י"א-י"ב ברונסון, ואני וראש העיר החלטנו להמשיך לתקצב את ההסעות הזה על חשבון אגף החינוך. זה פגיעה במיליוני שקלים, והסכמתי למרות הקשיים, ונלחמתי ולא רצינו להטיל את הגזירה על התושבים. אחר כך היה לנו תקלות במשכורות בעיר. אמרתי למנהל המחוז, אני מוכן לסבול את הדברים האלה, אבל הקו האדום זה הפגיעה בילדים האלה של גילאי 3. סבלנו מספיק, מעכשיו והלאה הדברים נשים אותם על דיוקם. נכון שאנחנו מובילים קו, אנחנו בעלי הבית, אבל אתם צריכים, התושבים, להבין שהמאבק הוא מאבק כל האוכלוסייה. זה לא מאבק גבי אופיר, כי הוא ראש עיר ממונה זמני, וזה לא פרח חלבי לבד, וזה לא עובדי החינוך לבד, וזה לא הגננות לבד. זה עניין ציבורי שכולם צריכים להירתם אליו, גם חברי הכנסת, גם סגן השר, גם אנשי הציבור, כל מי שיכול לתת יד ולעזור. ועדי הורים לדעתי כבר התגייסו, אני בקשר רציף איתם,
והם יעשו גם את המקסימום איתנו. לכן כולם צריכים לחכות להודעות בתקשורת, ובקרוב מאוד נודיע לכם על ההתפתחויות. תודה רבה. בבקשה.